מה עושים במכינות הקדם צבאיות של הסוכנות היהודית? רציתי לעשות שירות משמעותי בצהל. מצאתי את מכינת העלמה, מכינה קדם צבאית של הסוכנות היהודית. לסוכנות היהודית יש באמת כמה מכינות ברחבי הארץ שנוגעות במגוון הרחב שיש לנו בחברה. אם זה בנים, בנות, חרדים, דרוזים. מה שיפה במכינה הזאת שהיא באמת חצי שנתית. נותנת להם את האפשרות גם לעשות את המכינה וגם להתגייס עם בנות שבאותו שכבת גיל. אנחנו מתנדבות בקהילה, עושות מסעות ברחבי הארץ, עוסקות הרבה בשאלה על הזהות היהודית. המכינה מאוד תרמה לי לחיים האישיים שלי, ולא רק להכין אותי לצבא. חשבתי על הסוכנות היהודית שזה רק עלייה. היום אני יודעת שזה הרבה הרבה מעבר. אני ראיתי אותך עוברת שינוי מאוד מאוד גדול. אין לי ספק שאת מסוגלת לכל ולא רק בצבא. המטרה הבאה שלי היא להיות לוחמת בעוקץ, ואני מאמינה שכל מה שקיבלתי כאן יעזור לי להשיג את זה. הסוכנות היהודית פותחת עולם של אפשרויות. רוצים להצטרף למכינות הקדם צבאיות שלנו? חפשו עולם של אפשרויות.